ערב טוב לכולכם. השידור הזה יהיה בעברית, כמו שהבטחתי, שאם אני יכול אז אני עושה בשתי שפות. נגמר היום, יום רביעי, 29 בינואר 2020. אנחנו בתחרות קרפיון הגליל 2020, תחרות דייג ספורטיבי של קרפיון, בינלאומי הפתוחה, איפה שמשתתפים הרבה קבוצות, 25 קבוצות מכל מיני מדינות, כולל רוסיה, אוקראינה, בלארוס, רומניה, אנגליה אפילו. אפשר להגיד שיש בן אדם שהוא כמעט מדרום אפריקה, אפילו שהוא גר פה בארץ. אז יום לא היה אקשן, היה די חלש, אחת התפיסות. קצת סטטיסטיקה על התחרות. נכון לעכשיו אנחנו הגענו רק ל-200 קילו, ל-25 קבוצות. ברור שמתוך 25 קבוצות, 10 קבוצות בלי דגים לצערי. קבוצת אסה שעומדת בצד המערבי בסקטור מספר 3, הם כרגע מובילים. ההפרש בין קבוצה אסה וקבוצת קארפ רו, שיושבת ממש קרוב למחנה שופטים, הוא די עצום, 67 קילו. זה אומר שבעצם לקבוצת קארפ רו כמעט ואין סיכוי להשיג אותם, אבל מי שיושב מתחת כבר יש הרבה יותר סיכוי, כי מה שקורה, הקבוצה, למשל קבוצה של ויילד קארפ, שהם יושבים גם בצד המערבי, בסקטור מספר 4, ההבדל, בעצם מה שהם צריכים לתפוס זה דג אחד של 6 קילו, ואז הם יכולים להפיל את הקארפ פרו למקום השלישי. לקבוצה של לידר שיושבים אצלנו בחלוקים, יש להם יותר פער, יותר גדול, הם צריכים לתפוס מעל 12 קילו סך הכל דגים, כדי להגיע למקום שלישי. אבל עוד פעם, אצלנו זה יכול להשתנות הכל ברגע. אנחנו יודעים שפתאום דגים באים, של להקה של דגים באים והקבוצה מצליחה לעצור אותה, ואז יכולים לתפוס בו זמנית 4-5 דגים ואז לקפוץ. עכשיו אתם מבינים שבעצם פה יש הפרשים של 80 גרם, 60 גרם, 130 גרם בין האנשים בטבלה. זה אומר ש דג אחד מקפיץ את הקבוצה למעלה למקומות יותר גבוהים, ובגלל שאצלנו יש לא רק מקום ראשון, שני ושלישי בכללי, יש גם מקום ראשון בזון, מה שנקרא. אנחנו חילקנו את זה בצורה כזאת שמסקטור ראשון עד סקטור 12 זה זון 1, זון A, ומ-13 עד 25 זון B. זה אומר שבעצם אחרי שאנחנו רואים מי הגיע למקום ראשון, שני ושלישי עם הכמות הכוללת של דגים, מסתכלים אחריהם מי יכול להגיע למקום ראשון בזון. אז תכלס אצלנו זה יוצא חמש קבוצות שמקבלות מקומות. יש עוד פרס אחד על הדג הכי גדול, שנכון לעכשיו הוא עדיין הוא אצל קבוצה שהיא במקום הראשון, קבוצת אסה. ובינתיים לא שברו את השיא של הדג הזה. אבל כמו שאמרתי, יש עוד לילה, יש מחר ויש לילה של יום שישי, ועד השעה 11 ביום שישי. אני רואה שהצביקה מסתכל בשידור. צביקה, אני רוצה להגיד באמת תודה. תודה למנהלת הכנרת, תודה לכם, לחבר'ה, לצביקה, לגדי, לאייל, לארון, בקיצור, לכולכם. אתם עושים עבודה, פשוט אתם עוזרים לנו בכל דבר, זה מה זה נחמד ומה זה נעים. ואני תמיד מקבל מהמתחרים, שאני עובר ומדבר איתם, הם אומרים שחבר'ה נהדרים, תמיד עוזרים, אם צריך איזשהו לפתוח שער ולאפשר להוציא שם ציוד או משהו, תמיד עוזרים, זה באמת נחמד. פה בלמון בכלל מקבלים בית מלון 5 כוכבים. אני
פה בבניין נחמד עם מזגן מסודר, עם מיטה, והשופטים בבודקה בצרכת מציל עם המקרר. בקיצור, תנאים מעולים, ובעצם זה מאפשר לשופטים שלנו לעבוד בצורה טובה ביותר, כמובן לא לבזבז זמן על כל מיני דברים. גם כאילו פחת האוכל, אני זוכר את הזמנים שהכל היה אצלנו בצדניות, והיינו צריכים לקפוץ כל פעם לתחנות דלק ולקנות קרח. זה היה מה זה קטע מעצבן וקשה. וברור שמקבלים כזה יחס, אז יש גם רצון לתת משהו חזרה ותמורה. ולפחות, כמו שאני אמרתי כבר בשידור הקודם בעברית, שמישהו ראה את הבאנר שאנחנו עשינו השנה, הוא בעצם הוא חד פעמי תכלס, כי הוא כתוב עליו כבר שם התחרות, ושם למטה יש לוגוים של הספונסורים, כמו שאנחנו אומרים, אז אחד מהלוגים זה לוגו של איגוד ערי כנרת ומנהלת הכנרת. אז עוד פעם תודה לחבר'ה, תודה גם לאלה שלא שייכים למנהלת, למשל לדודו מחוף גופרה, שבעצם העובד שלו הבשר בעצם עוזר לשופטים כל הזמן, פותח להם שערים. תודה רבה גם לקיבוץ עין גב וכל מי שעוזר לנו בקטע של הסקטורים שקשורים לעין גב איכשהו, וגם לעולם כמו שאמרתי. מה אני אגיד, בעצם אנחנו לדעתי לא היינו יכולים לעשות תחרות בלי עזרה של האנשים האלה, כי אפשר לעשות מחנה שופטים ככה בשדה מה שנקרא, תחת שמיים, תחת גשם, בלי מים, בלי שירותים, בלי כלום, אבל עוד פעם אנחנו עברנו את זה כבר, אנחנו עשינו את זה כבר בעבר, וזה היה מאוד קשה, כי אתה מבזבז המון אנרגיה לדברים שהם לא שייכים לתחרות. בסופו של דבר השופטים מתעייפים גם בלילה קר, וכשאתה צריך לעשות עוד המון דברים שלא קשורים לתחרות ולשקילה עצמה, אז בעצם 5 ימים ברצף, בעצם לא, זה לא 5, של מתחרים זה 5 ימים. אצלנו זה הרבה יותר, כי אנחנו, למשל השנה אנחנו באנו לחוף ביום חמישי. זה אומר שאנחנו מיום חמישי עד יום שישי, שזה יותר משבוע ימים. ברור שעד כמה שתנאים יותר טובים, אז גם לבן אדם יש יותר מרץ וכוח לעבוד. וגם עכשיו תסתכלו על איך פרסנו את הקבוצות בעצם בכל הכנרת, מאוד רחוק אחד מהשני. אבל בסדר, שנה נפלנו לצערי למצב ולמזג רוח, למזג האוויר, סליחה, שהוא לא היה מי יודע מה טוב לדייק, בגלל כל הסערות שהיו, וגם המים שעולים מהר מדי ודגים לא התאקלמו עדיין, וחייבים פסק זמן להתאקלם ולהתחיל תנועה רגילה. לצערי עכשיו זה כבר לא יקרה, יכול להיות שעוד תיקח עוד חודש עד שזה יקרה, אבל כשאנחנו קובעים את התחרות ואת התאריכים, ברור אין לנו אפשרות לעשות לדעת מראש מה יהיה, כי אנחנו עושים את זה חצי שנה לפני התחרות, כי יש קבוצות מחול, הם חייבים לקנות כרטיסים, ועד כמה שיותר זמן עד התחרות יש סיכוי יותר גדול לקנות כרטיסים בזול. אם אנחנו נודיע על התחרות חודשיים או חודש לפני התחרות, גם הכרטיסים יהיו יקרים, גם כל החייה פה בארץ לא זולה בכלל, אז יש להם הרבה הוצאות על זה. אז אנחנו, ברור שאנחנו עושים את זה עם פסק זמן כזה עם רווח די גדול עד התחרות עצמה, וזה גורם למצב שאנחנו לא יודעים איפה אנחנו ניפול, באיזה מזג האוויר. קצת הגרלה, מה שנקרא, כמו טוטו ולוטו. מצביעים על משהו ולא יודעים האם זה יהיה טוב או לא יהיה טוב. ואפילו יומיים לפני התחרות אנחנו עוד לא יודעים מה בדיוק יהיה, מה המצב, כי גם המזג, תחזיות שאנחנו מקבלים לפעמים זה לא ממש מדויק. אמרו לנו למשל על היום שיום ידי גשום ויהיו רוחות מזרחיות וכו וכו, ותכלס אפשר להגיד שאני, לא, היו קצת רוחות, אבל עוד פעם זה לא היה מה שהיה שנה שעברה. אז בקיצור זה המצב. מחר אני
בעזרת השם יגיע לסקטורים בגופרה ובסוסיתא, וכמובן יש לנו סקטור אחד שיושב בעין גב, קבוצת אבו טיר מירושלים, חבר'ה נהדרים שהם סובלים שם מכל התיירים שעוברים ושבים, וכולם רוצים לגעת בחכות. המסכנים האלה ממש רגועים, סבלנים, כל הכבוד לחבר'ה. וזהו, בעצם בזה נגמר היום. מחר יש לנו לפחות ערב די קשה לי, כי צריך להכין דיפלומות ל-67 בני אדם. בדרך כלל כדי לחסוך זמן ביום שישי בעולם, שהכל מאוד לחוץ, אז אנחנו הגענו למצב שהכי טוב להכין דיפלומות לכולם, אפילו לאלה שאולי יזכו במקום ראשון, שיהיו מוכנים, וברגע שמקבלים תוצאות סופיות מהשופטים, וזה קורה בריאל טיים מה שנקרא, שופטים שוקלים את הדגים מחר, כאילו ביום שישי, שוקלים דגים בשעה 10, עושים שקילה, ואז עד סוף התחרות מה שנשאר להם זה רק לשקול את הדגים שתפסו אחרי שעה 10 עד שעה 11. זה גם בתחרות עם הרבה דגים זה לא הרבה בדרך כלל, אחד או שתיים. וברגע שהם מסיימים את השקילה בשעה 10, הם שולחים לי בוואטסאפ תמונות של הפרוטוקולים, שאני יודע כבר, ואני באותו זמן כבר נמצא באולם ומכין את העולם לטקס, אז אני מקבל את התוצאות, ואז אני כבר יודע מי זה המקום ראשון, מי מקום שני, מי מקום שלישי, סקטורים, זון וכו', ואז אני פשוט מוציא את הדיפלומות, הדיפלומות של השתתפות, זורק אותם הצידה, ובכל מקרה יש לי כבר דיפלומות מוכנות, לפחות עם שמות של אנשים ושמות הקבוצות, רק מה שנשאר זה להוסיף לשם את המשקל שתפסה הקבוצה, להוסיף לשם סקטור, לא בעצם סקטור אני רשם מראש, להוסיף כמות הדגים ומקומות במקרה שהיו להם דגים. כי החלטנו בשנה שעברה שזה לא פייר, שקבוצות שלא תפסו דגים יש להם משהו דירוג בטבלה. כי מה שקורה, מה בעצם, למה הקבוצה שאין לה דגים בשם בוא נגיד ביג קארפ, למה היא במקום יותר גבוה מקבוצת ליברפול? בגלל שהסקטור של הביג קארפ הוא 6 ושל ליברפול הוא 23. תכלס יש להם אותה תוצאה 0. אז החלטנו שבוא נגיד אם נשארים בעזרת השם 5 קבוצות בלי דגים, אז כל אותם 5 קבוצות הם במקום 1, הם במקום 21 למשל, וזהו. וזהו, אני אכין את הדיפלומות, בדרך כלל זה לוקח לי זמן עד שעה 2-3 לפנות בוקר, קצת לישון, לקום ולהכין דברים שצריך לקחת לעולם, ויש די הרבה דברים כמובן, יש הרכב שלי מלא עד הגג, הוא מלא במתנות ופרסים למקומות ראשון, שני ושלישי, צריך להביא לשם שולחנות, צריך להביא לשם את הקומקום חשמלי וקפה תה וכל מיני דברים לכיבוד קהל. בקיצור, יש המון דברים שצריך להכין ולהביא לעולם. אז כל מי שפנוי באותו זמן במחנה שלנו עוזר לי, נוסע איתי, עוזר שם בעולם, לקשט אותו, להכין. וב-11 שולחים הודעה ב-SMS, בוואטסאפ, על הסיום התחרות. ואנשים הולכים לקפל את הציוד ולהגיע לעולם בכפר הנופש אינגל. זהו, זה נכון להיום, לעכשיו, זה מה שיש לי להגיד. תודה שראיתם, תודה שאנשים רואים את השידורים שלי מהקבוצות שאני עושה. כמובן שאני עושה את זה מקבוצות של דוברי עברית, אז אני עושה את זה בעברית ולא ברוסית. ואז יוצא ש... פחות או יותר חלק מהאנשים גם שלא מבינים על מה מדבר ברוסית, הם איך שיודעים מה קורה פה בתחרות. ואני חושב שגם בעזרת החדשות האלה שאני עושה בשעה 10:30 פלוס מינוס, שזה גם נותן להם קצת מידע על מה קורה בשטח. עוד דבר שרציתי להגיד, שסתם קטעים מצחיקים
שקורים לפעמים בתחרות, בסקטור של קבוצת אסה למשל, הם התקשרו היום בפאניקה, אמרו שיש להם תחפור בשטח, בסקטור, וסקטור אצלם די קטן. אז אני התחלתי להתקשר, דיברתי עם צביקה שהיה בשידור, שאלתי אותו מה קורה, הסבירו לי שיש בעיה, המים עולים יותר מדי מהר, ויש שם שכחת מציל וצריכים להוציא אותה החוצה, שלא ידבר במים. והבטיחו לי שזה ייקח 10 דקות לדעתי, מה שאני הבנתי זה לקח פחות מ10 דקות, כל הסיפור הזה. אבל עכשיו לקבוצה לפחות יש מקום מאחורה, איפה שהם יכולים לגשת אם המים יעלו, ותהיה להם בעיה עם האוהל, שלפעמים יכול להיות במים. זה סתם כזה דברים מצחיקים, גם הקבוצה הזאת היא במקום ראשון ואף אחד לא ישיג אותם, אז אין להם מה לדאוג, אפילו שהם לא יתפסו עכשיו שום דג. הסיכוי שמישהו יכול לקחת כמעט 40 קילו בלילה או מחר ביום, לא יקרה. יש ניסים, אבל לא במצב הזה. אז תודה רבה לכם שראיתם, תסתכלו מחר, אולי אני אצליח לעשות את זה. אבל אם לא, אז פשוט אולי אנחנו נעשה את זה מעולם. אולי אני אשים את הטלפון שלי לשידור חי באולם, בטקס. רק אתם יודעים מה הבעיה, שהפייסבוק וטלפונים בנויים בצורה כזאת שברגע שנכנסת הודעת וואטסאפ או אס-אמס או טלפון או משהו, אז פייסבוק פשוט עוצר את השידור וצריך להתחיל את זה מחדש. אבל בוא ננסה, אולי נצליח. אני חשבתי לעשות את זה דרך יוטיוב, אבל כמו שאני אמרתי, או שלא אמרתי, לא יודע, שיוטיוב שינו את התקנון שלהם עוד פעם, כל פעם הם משנים משהו. עכשיו הם שינו לזה שלמי שאין לו 1,000 עוקבים, איך זה נקרא, סאבסקרייברס, אין זכות לעשות שידור חי דרך טלפון, רק דרך מצלמת ווב. אבל מצלמת ווב זה סיפור חבל הזמן, ניסיתי לעשות את זה בפתיחה, זה מאוד מסובך, זה עם כל מיני תוכנות OBS, בקיצור זה לא יצליח לנו לפחות עכשיו. אבל בסדר, ננסה. אני יודע שיהיו שם כמה מצלמות שיצלמו זה מכמה צדדים, כמה זוויות. אם אתם אפילו לא תראו את זה בזמן אמת, אז בסופו של דבר אחרי התחרות אני יושב, אני עושה עיבוד לכל הסרטים, אני מעלה אותם ליוטיוב, לערוץ שלנו ביוטיוב של ישראפיש קלאב, ותוכלו לראות את זה כל שם, חוץ מדברים שיש בפייסבוק כבר עכשיו, שאפשר להיכנס לאקאונט שלי לאנדרי מזלין, ובעצם שם אתם תראו כל השודרים שאני עשיתי עד היום, עד עכשיו. לפעמים זה די מעצבן כי אנשים מדברים הרבה, אבל עוד פעם אפשר להוציא משהו מעניין. אז תודה רבה לכם עוד פעם, שיהיה לכם לילה טוב. עוד פעם תודות לכל האנשים שעוזרים לנו, למנהלת הכנרת, לאריה סגרון למשל, אז גם זה בן אדם חבל לזמן כמה הוא עשה לנו, כמה דברים טובים הוא עשה לנו, אני מתכוון. תודה רבה לכם, לילה טוב לכם, לילה סוער עם הרבה דגים לקבוצות, ואני מוכן לקום באמצע הלילה אם למישהו יהיה דג מעל 8 קילו ולבד לנסוע ולשקול אותו אם יש צורך. אז זהו, לילה טוב ונתראה.